דיברנו בהתחלה על זה ש... זאת אומרת, התקשורת המיינסטרית נורא לא אוהבת את המפגינים של הימין. יש עוד איזה דיסוננס מאוד יפה עכשיו, שכל עיתונאים שכאילו בבסיס מה שנקרא המקצועו של עיתונאי זה לחקור, ולחקור את הרשויות, כולם עכשיו התאגדים ואומרים, חבר'ה, כל מה שאמרו לכם על הפגסוס הזה, כל מה שכלכליסט פרסמו... לא צריך ועדת חקירה. לא רק שלא צריך. דפדפו. זה הפלופ הכי גדול שהיה אי פעם בעיתונות, זה שטויות, זה הכל נתניהו מפעיל. למרות שכבר גילו את הקלות הבלתי נסבלת של פריצה לטלפונים. צד שני, אני רואה את אלה חסון ביום שישי, ורואה את עורך דין גיא בוסי מדבר, זה איש עם, אתה יודע, הבנה קצת במשפט. מעט. מעט, כן. וגם בפוליטיקה, מעט מאוד. אומר שחייבים כאן חקירה ממלכתית, ומוסיף מה שיש כאן, לא, הוא אומר גם זה רעידת אדמה. בוא נדבר איתו, עורך הדין גיא בוסי, מומחה למשפט חוקתי מנהלי ודיני מפלגות, בוקר טוב. בוקר טוב. אהלן, בוקר טוב, מה שלומכם? בסדר גמור. תגיד, למה זאת רעידת אדמה? בדקה הוועדה, אמרה, לא היה, היו חריגות פה ושם, בדקנו, יאללה, דפדפו הלאה, אפשר להמשיך במשפט. אולי זה באמת לא רעידת אדמה. טוב, קודם כל, חשבתי שאנחנו הולכים לדבר על בית המשפט העליון, חיות והפעם. גם. יש לי שאלה אליך, אתה, יש לך איזה קיוסק שאתה קונה בו, איזה חנות מכולת קבועה שאתה קונה בה? כן. תחשוב שהמוכר גונב אותך באופן סיסטמטי כבר 13 שנים. תמיד קורה. מצאת, עלית על זה. עשו בדיקה, והוא אומר לי, תשמע, טוב, אני אבצע את הבדיקה. או חמור מזה, תחשוב שאותה שומר או שומרת שהיו אמורים להיות בליל הבריחה של זכריה זביידה, הם יישבו בוועדה שתבדוק את, את הפריצה ואת הבריחה של האנשים הללו. אתה צריך להבין, אני באמת מתנצל כי אני, הממלכה חשובה לי, אבל אני לא מאמין לאף מילה, ואף אחד לא צריך להאמין לאף מילה, לאנשים שקרנים. תנסו רגע לחשוב על, על הביטוי המסובן הזה, שמנסים להכניס, בוא נקרא, חריגה מסמכות. מי שנתן את הדוח שיקר במצח נחושה ביודעין לנשיא בית המשפט המחוזי בירושלים. לא, ורץ לאולפנים, רגע. איזה דוח, איזה דוח? אני פספסתי את הדוח של מרארי? אתם רגע אמרתם, הרי בית המשפט המחוזי קיבל הודעה מהפרקליטות שהמשטרה בדקה, ואלה התוצאות. נכון. אני פשוט לא מצליח להבין את זה. איך ביד אחד ניתן להגיד, מדובר במי ש... אני אביא את הדוגמה שנתתי כדוגמה שמבינים. נטען שהמשטרה פרצה ל-26 בנקים. עשו בדיקה, כמובן, אותם אלה שכביכול פרצו לבנקים, אמרו, לא, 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 איזה כיף, פרצנו רק לבנק אחד. אז אני, יש לי שאלה, אני כאזרח, יכול להגיד, אדוני השופט, אנא ממך, אני אזרח שומר חוק כל חיי, אבל רק על העסקה הזאת החלטתי לא לשלם מס, ואני רוצה שתתייחס אליי בתור, לאחר מכן. לא, וצריך להוסיף את כל ההתנהלות, כי כשהתפרסמה הפרשה, הם רצו לאולפנים ואמרה, וצחקו, ללגלגו על הדבר הזה. היום כבר ידוע שזה קרה, עכשיו הם אומרים, לא קרה, לא היה... סליחה, כן, בבקשה, תמשיך. אני אומר, לא היה במספרים האלה, אבל מדובר בארגון שרגיל לשקר, כאילו, זאת אומרת... עכשיו, תקשיבו, ב-1993 ביקשו מאלוף אברהם אדן, זה שהיה במלחמת יום כיפור שכולנו חייבים לו הרבה, ביקשו ממנו לבדוק את משטרת ישראל. אתם יודעים מה הייתה השורה התחתונה של הדוח שלו? שבמשטרת ישראל פשטה תרבות של שקר. מה נעשה מאז? כלום. די, חייבים לרפא את זה. אכפת לי, אכפת לכם, אכפת לכולנו. עזבו רגע את מר נתניהו. תחשבו על השרת בבית הספר רמב״ם באשקלון, שאפשר לעשות לו את זה. תחשבו על המורה בבית ספר פועלה בן גוריון בסדרות. הם אנשים חלשים, הם לא יכולים להתמודד. טוב, אני תמיד אני אגיד, תמיד שמישהו יעלה או שזימרי יגיד את זה, תמיד אני אגיד, אין דבר כזה, עזבו את נתניהו. זה הכי חמור, שהדבר הזה הוא חלק ממה שאני מאמין שהוא הפיכה שלטונית, אי אפשר להגיד עזבו את נתניהו, כי זה אומר שהפריצה לאזרחים יותר חשוב, אבל זה לא נכון. תראה, אוקיי, בוא נגיד, אין מחלוקת ודי בכך שלא ניתן אישור ליועץ המשפטי לממשלה לפתיחת בחקירה בהתאם לסעיף 17 ב' לחוק יסוד הממשלה. די בכך היה כדי להגיד שמשהו כאן מטורף קרה, אבל יתרה מזאת, אם אתה תשים את כל הדגש לכאן, העם הזה מחולק לכן מר נתניהו, לא מר נתניהו, אסור, צריך להבין. אבל מה העם הזה יעשה? הוא רואה שפורצים לסביבת נתניהו ואחרי זה מכשירים את זה בדיעבד. הוא רואה שפורצים לאנשים מבחינת העדים, ידי המפתח, ואחרי זה מאיימים עליהם וזה. הכל קשור בסוף למשפט נתניהו ולהזזה שלו מהתפקיד, מה זאת אומרת? מה העם יעשה? אני לא מזהה את הכל. אני אומר לך שאתה שוגה, כי ברגע שאתה מרכיב את זה על העגלה הזאת, היא תלך לאחור מן הטעם שיהיו גופים אדירים שישימו למאמורות. אני אומר לך, לך על זה, שמי שאמור לשמור עלינו עבריין, מה, לא די בכך? אכפת לי למי הוא עשה את זה?
אני פשוט לא מצליח. טוב, זה משהו בסדר, זה כמובן, אתה יודע, בוא רק נזכיר, גם היית בצד מסוים שהרכיב את הממשלה הזאת וזה, אז כן, נתניהו חשוב לנו וחשוב לי אישית. לא הבנתי את הטיעון. לא, אני אומר, אם זה היה קורה, לא, גיא, אני אגיד מה הטיעון, אם זה היה קורה למישהו שאתה חושב שהוא צריך להיות ראש ממשלת ישראל, ושהוא בא מהמחנה שלך, אולי קצת היית יותר נסער לגבי זה, אבל אני מבין את זה. אתה מושג עד כמה אתה שוגה. למה? אני זועק מהיום שזה קרה, אנחנו לא מכירים, לא דיברנו, אני זועק מהיום שזה קרה נגד החברים שלי. אין לך מושג. בסדר, אבל אני זועק כי זה נתניהו, ואתה זועק כי זה לאזרח. שנינו, גם אתה וגם אני, בהתקבל הטעם ששנינו לא שמים בקלפי את אותו פתק, אני בספק רב כי עקבתי אחריך, אבל נגיד, גם אתה וגם אני צריכים להפוך את זה לנושא עצמו בכל מדינה מתוקנת. תנסו עכשיו את זה כמו בסרטים האמריקאים, בכל מדינה מתוקמת, הר חוצבים, היה מתפנה בחיילים ב-8200, לוקחים את כל מי שיש שם ושמים אותו בחקירה פלילית. בדיוק. אתם מבינים את זה? עכשיו אתה מדבר איתי על מר נתניהו, מה הקשר? צריך לעצור את זה, זה שטאזי, זה סיקוריטטה, זה מטורף. שנייה, אתה יודע מה, בוא, אני כן רוצה להתווכח על זה ולקחת דווקא את תפקיד של הפרקליטים של אנטי נתניהו. עד מה אתה רוצה, הם אומרים לך, נתת לי את הדוגמאות למשפטים, כן, גם אם ימצאו אצל בן אדם חריגת מס אחת ויגלו שהעבר שלו נקי כולו ושכולו מתנהל בספרים מסודרים, אז יתחשבו בזה אחרת. אומרת המשטרה, עזוב אם אני מאמין לה או לא, אוקיי, אומרת הייתה חריגה אחת פילבר, אוקיי? אז ברור שמבחינת הפער בין התחקיר למסקנות, יש פער. זה לא משנה אם זה, זה כן משנה אם זה פעם אחת. הוא לא מאמין להם. קודם כל, אני לא מאמין שישתמשו בזה פעם אחת. ואני אגיד לך מדוע. למה? אם היה לך את המספרים של הלוטו, לא היית משתמש בהם, היית משתמש בהם רק בפרס הקטן. נו, תגיד לי, על מי אתה עושה בעיניים? הבנת. יש להם מתנה ביד, יש להם מתנה ביד, ואני אומר לך שכשהתחקיר הזה יתגלה, אין לי יכולת לדעת את זה, אבל אני מעריך שגם לשופטים ציטטו, תקשיב לי טוב, וגם לאנשים הרבה הרבה יותר שופטים ציטטו, יש להם מתנה ביד. כן, אני אגיד את זה, אני אגדיר את זה אחרת. אני אגיד, גיא בוסי ונועם פתחי ויותם זמרי וכל המחנה הלאומי לא צריכים להסתובב כמו בהרגשה של אנחנו מטורפים, אם אנחנו מדמיינים שפרצו גם לניר חפץ וגם לאזרחים וגם למנכ"לים וזה, זה הסביר שקרה. עזוב אותם, עזוב את האנשים הללו, אתה רוצה מקשר את זה נשפן כזה, ידידי המלומד. עזוב, לך למקום אחר. אני לא מלומד, אין לי יום אחד באקדמיה. רגע, תחשוב שלאותו אדם מישהו דפק לאשתו את הרחם, ויש לו יכולת לעשות את כל מה שהוא רוצה לאדם הזה. הוא לא יכנס פנימה ואיבור. ברור, ברור, ברור. עשו את זה פעם אחת, הם עושים את זה כל הזמן, נו. נכון. מה, אנחנו עושים על עצמנו בעיניים. צודק. אני רוצה להספיק איתך עוד נושא, תגיד לי, עורך הדין בוסי, למה אני לא שומע אף פעם שופט עליון עם חטא כמו שלך? לא שמעתי מימיי. אני לא יודע לענות על השאלה הזאת, אבל באמת צריך... זה כמובן סתם אני נותן את זה כמשל לגבי כל הדיון הזה על הסגנון של דודי אמסלם, על המילים של חיות, ובסוף שוכחים לעסוק בעובדה שדודי אמסלם בעיניי צודק. אני אגיד ככה, קודם כל אני לא מתעסק בתקשורת במובן הזה, ובשבת אני בעיקר משקיע בילדיי שמעון שאול וחבקוק, ונדהמתי ממה שקרה כאן. אני לא ידעתי שלהציג עובדות ונתוני אמת יגרום לכזה... קדמה, חברים קרובים עליי אמרו לי, מה אתה עושה? אתה מקדם את זה? אנשים מהצד השני אמרו שבאמת סוף סוף מישהו הציג את העובדות. אני לא יודע, אני הצגתי עובדות. עכשיו, בוא נוסיף לזה. במשך 1500 שנה, יהדות המזרח היא היהדות שהובילה את עם. בבל, רבי יוסף קארו, רבי שמעון בר יוחאי. אז מה קרה מהרגע שהגענו למדינת ישראל שלא מצאו שופטים מתאימים? עכשיו, צריכים להבין, עד השופט מני, במשך 14 שנים, היו רק... הגברים אשכנזים בבית המשפט העליון, עד 1962, וזה בימים שחלקו כאן את הקרקעות, חלקו כאן את הכרטיס האדום, חלקו מי נגד מי. עכשיו אני אומר, עזוב את המזרחים, מה עם ערבים, מה עם נשים, מה עם מיעוטים אחרים, מה זה שופט אנגלרד, אין אף שופט חרדי בבית המשפט העליון. לא, אבל יש עניין של אם מבחינת העדות, עדות המזרח שמייצגות פה או ממלאות פה יותר מחצי, אני חושב, אם אני לא טועה, מאוכלוסיית בטח הציבור היהודי, תמיד זה מסתכם באיזה אחד, גם מאז שנות ה-60, מסתכם באיזה אחד מסכן שאתה צריך למצוא אותו לראות מה השם המשפחה שלו. הם מדירים את המזרחים מבית המשפט העליון. אתה מדבר על הם, אני לא יודע מי זה הם, אני מציג נתונים עובדתיים. ההגמוניה, אני אגיד לך מי. אתה תבין את זה רגע לפי הסיפור הבא. בשנת 2000 הקימו ועדה, שעל ידי השופט ביילין, אתם זוכרים, הוא היה שר משפטים, מאיר שטרית היה שר משפטים, הוא רצה לבדוק את הייצוגיות בבית, קראו לזה הוועדה לסדרי הבחירה של שופטים, שרצה לבדוק את הייצוגיות בבית המשפט. תקשיבו לאבסורד, בוועדה הזאת לא היה אף מזרחי, לא היה אף אישה בוועדה הזאת. ומה היה המסקנה של הוועדה הזאת? שחייבים לעשות יותר ייצוגיות, הנה, אני מקריא, הרכב השופטים אינו מייצג באופן הולם את הרכב האוכלוסייה. אז
או קחו את ילדי תימן. כשהעניין של ילדי תימן הגיע לבית המשפט המחוזי בתל אביב, שהוא מקום ליברלי, זרקו אותם מכל המדרגות. כשזה הגיע לשופט אלרון בבית המשפט העליון, שהוא ממוצא עיראקי, עובדתית, הוא נתן להם סעד. ברור. זהו, זה מה ששוכחים הרבה פעמים, גיא. אתה יודע, מתעסקים במזרחיות, לא, מתעסקים במזרחיות, כאילו מה שחשוב זה שיהיו מזרחים. אתה יודע, מזרחיות, מפאת, אתה יודע, אתה רואה את ההתפלגות הדמוגרפית בהצבעות ומפלגות וזרמים וכאלה. מזרחיות מייצגת גם בדרך כלל דעות משפטיות אחרות. היא קובעת את הגורל של... זה לא רק שואלה מתוניס. היא קובעת את הגורל של הסיפורים ושל הדברים שמגיעים לבית המשפט במי שדן בהם. ותנסו לחשוב על הפירמידה. בית המשפט העליון זה רק השעור שבעיסה, קצה החרב. תזכרו הנתון הבא. בעצם לא אני אומר, אומר את זה פרופסור גד ברזילי. 14% בלבד משופטי המחוזי והשלום הם ממוצא מזרחי. תנסו לחשוב על זה. וואו, זה מדהים. זה מספרים הרבה יותר גדולים. רק שנייה, שבא להם הילד האתיופי שזרק אבן, או בא להם הילד הערבי שגנב דבר מה ממקולת. לא יעזור בדין, הם לא רואים אותו באותו דרך, וזה לא דבר רע, זה דבר עובדתי. כל מה שאני אומר, תוסיפו יותר כדי שזה יהיה... תגיד, ואני אנסה רגע להגן עליהם עורך דין גיא ברוסי, אבל אנחנו יודעים שבית המשפט הישראלי הוא מלא חמלה וזכויות אזרח, יכול להיות שהוא כן רואה, הוא מתקן את עצמו בזה שהוא הרבה פעמים שופט לכולה, כן? את האתיופי ואת המזרחי ואת הערבי וזה, יכול להיות שזה קורה? אני אענה לך ככה, אני זכיתי להתמחות את שופט אדמונד לוי בבית המשפט העליון, והוא היה בדעת מיעוט בפסק הדין של הזכות לחיות בכבוד. אתם זוכרים את הציטוט שלו על קו העוני מרוני סומק? אז אני לא יודע. בוא, חוקקנו את חוק יסוד האדם וחירותו, נכון? בוא נראה למי זה עזר. לנשים שרוצות להגיע לקורס טייס, לאיזשהו חוק ספציפי אצל כללי רואי החשבון. חבר'ה, החוק הזה, כמו שהשופט אדמונד לוי ונחתו עדן אמר לי, אמור לעזור לקטנים, לנפגעים, לא לחזקים. מה זה לעזור לרואי החשבון בישראל? אני אומר לכם, זה לא כי החוק הזה איננו טוב, אלא אדם קרוב אצל עצמו. כשהאידיאולוגיה שלך היא כזאת, אז זה מה שקורה. ואפשר להבין את זה מהמכתב של הנשיאה חיות, שהיא אחת השופטות הטובות שהוא בישראל מהדבורה הנביאה. היא גדלה איתם עם אברג'יל או אמסלם או מה שהיא כתבה שם. אבל מה קרה לתקרת הזכוכית? למה אותם תנאים? בסוף היא הגיעה לעליון והם לא. רגע, אני שואל אותך למה. גיא, אני שואל אותך למה. איפה זה קורה? איפה המחסום הזה? איפה זה נעצר? מה, זה בגלל... אני אגיד לך, אני יכול להגיד לך לעצמי, אני שלחתי מכתב לכל השופטים העליונים, ברק, חיישין, דורנר, כל אותם מורכלים באותו זמן, הם אפילו לא יחזירו לי מכתב תשובה. נאלצתי לנסוע לשופט אדמונד לוי הביתה, אל תקתק לו בדלת. זה נתון עובדתי... על מה, על התמחות? כן, להתמחות. אבל מאיפה זה מגיע? הם רוצים לשמור על ההגמוניה שלהם, הם ממנים, הם חושבים... הם רוצים להבין, זה משאב ציבורי, בית משפט העליון זה כמו קורס טייס. זה משאב ציבורי, לא. ברגע שאתה מתמחה שם, אתה יוצא החוצה, ברור. ויש לך כל מיני דברים, צריך לפתור את זה מן היסוד, ולא רק אמירות, כי עכשיו זה ישכח, הדבר הזה. ומחר ממנים 4 שופטים עליונים, המאזינים שהם צריכים להבין, מחר זה כמו כוכב שביט שעובר בשמי ישראל. 4 שופטים שימונו מחר יקבעו איך הספינה הזאת, שנקראת מדינת ישראל, תיסע ל-25 שנים הקרובות. אין קשר להצבעות שאנחנו עושים בקלפי. זה מה שנקבע, ומחר יקבעו שופטים, ואף אחד לא מדבר על זה. זה מדהים. זה מדהים, זה אתה כל כך צודק, אתה יודע, שרפנו את כל הסוף שבוע הזה, שרפו פאנלים על עיסוק, איך אמר דודי אמסלם ומה אמר, במקום לעסוק בזה שביום שני הולכים להתמנות, אוקיי, ושוב, לפי ההרכב שמפורסם, עוד מאותו דבר. כי ההגמוניה מגינה על עצמה, ותקשורת ששייכת גם להגמוניה יודעת את תפקידה, לתתה מה שצריך. מה זה הגמוניה? תבינו מה זה הגמוניה. היו שני מועמדים לבית של לשכת עורכי הדין, תזכרו שניים מתוך ארבעת שופטים שעוזבים הם עורכי דין, נתי שמחוני וקובי שרביט. וקרה מי שקרה, בלי להזכיר שמות, החליטו שהם לא מספיק טובים והביאו אחרים. אתם מבינים מה קורה כאן? מדהים. ואף אחד לא אומר כלום, זה פעם ראשונה ב-73 שנות משפט, שצריכים לשנות את זה, ואף אחד לא אומר כלום. ומה שמדהים... למי זה? בוסי, אתה יודע, הרבה פעמים אומרים, אין מה לעשות, זה עניין של כישורים, וזה עניין של יכולות, וזה, אבל כשגדעון סער רוצה למנות אישה ליועצת משפטית לממשלה, אז כל הכישורים שמים בצד, וכל הניסיון שמים בצד, ועושים מה שהוא רוצה כדי לתקן עוול, אבל בבית המשפט העליון, במקום שאסתר חיות, תגיד, אני אפעל כנשיאת בית המשפט העליון, זה יהיה חשוב לי לתקן את העוול הזה, היא מתחילה לספר על המעברה שהיא גרה בעד גיל שנתיים, ואז חתכה משם. אני לא רוצה כמובן להיכנס למקרים ספציפיים. אני מבין אותך. ספציפיים, ואני אומר לך, אני מקווה שלפחות אתה לוקח בחזרה את האשמה לגבי מר נתניהו. אני חושב שהנתונים שאמרתי, והעובדות ש... לא, אתה לא הבנת אותי, עורך דין גיא בוסי, וזה בסדר גמור, אני ממש... זה בסדר. אני חושב שכל אחד שעולה פה לשידור, ואומר העניין הוא לא נתניהו, העניין הוא האזרח, אני תמיד אתקן אותו, כי בעיניי העניין הוא ראש ממשלה שהוא זז באמצעים לא כשרים, בחדירה לפרטיות, בפריצה לטלפונים, בעינוי. אני יכול לתקן שנייה ולהגיד לך מה בעיניי אני רואה בסיפור הזה, גיא. אנחנו מדברים פה על הגמוניה ועל
חוסר היכולת של באמת יוצאי עדות המזרח, או אם תרצה לקרוא לזה שמרנים, להתקדם במערכות ההגמוניות של בית המשפט העליון. אומר חפתחי, להזיז את נתניהו זה גם עניין של אותו אזרח הזה, האזרח הזה המזרחי, אוקיי, ברובו, תבדוק דמוגרפיה, גם פה זה אפליה שלו. לא, ואני גם אומר, אתה מדבר על ארבעה שופטים שהתמנו והם ינווטו את הספינה, אין מי שיותר מנווט את הספינה מראש הממשלה, ולכן תמיד חשוב לשייך את העוולות האלה לאיך הזיזו פה ראש ממשלה בעיניי. טוב, אני כאן מבין מה אתם אומרים, אני רק חושב שבמדינת ישראל המשפטנים מנהלים, הביטוי מניעות משפטית הוא ביטוי שהוצא את היועצים המשפטיים שלנו. יתרה, אנחנו המקום היחיד שיועצים משפטיים מחויבים ליועץ המשפטי ולא לשר. אני חוזר, אנשים צריכים להבין, המדינה היחידה בעולם שהיועץ המשפטי של המשרד מחויב ליועץ המשפטי ולא לשר שתחתיו הוא עובד. אבל זה, מה, זה נפתור היום, זה הרי מדבר על איזה מעגל שוטי, זה עבודה קשה. טוב, תגיד לי שאלה אחרונה ככה בקטנה, הבנתי שאתה ניסחת את ההסכם הקואליציוני מטעם יש עתיד, למה לא השארת איזה לופ הול? טוב, אני מתעסק כמו שאתם יודעים, עם הניקיות משפטית. אני צוחק. היי, בוסי, תחייך קצת, הכל טוב. בוסי, תעזור איתנו. אני אומר לכם, השבת הזאת לא הייתה קלה לי. בסך הכל ביקשו שאני אביע עמדה, ובאותו רגע אני מצאתי את עצמי נגד אלה ונגד אלה. לא, היית מצוין, הכל טוב. הכל טוב. לא סתם העלינו אותך, לא סתם זכית לעלות אצלנו. באמת נהנה, כשאני רץ בלילה אני מאזין לכם. איזה כיף, אז נעשה את זה יותר. עורך הדין גיא בוסי, מומחה למשפט חוקתי, מנהלי ודיני מפלגות. המון תודה, גיא. על הכיפק, יאללה, תודה. צריך לשים לו שיר שהוא אוהב לרוץ איתו. נשים לו, בהמשך. טוב.